שלום תלמידי אייזי ווי, לפניי בעיה כללית נחמדה נתון לי שמשקלן של 7 קופסאות שימורים שווה למשקל של 3 שקי אורז עוד נתון לי שמשקלן של 3 קופסאות שימורים שווה למשקלן של 12 חפיסות חמא אם המשקל של כל חפיסות חמא הוא 75 גרם מהו משקל של שק אורז? אוקיי, אז אני יודע שיש לי פה בעיה כללית אז בואו קודם כל ננסה לפרוט את מי שיש לי פה בשאלה לאיזושהי רשימת מכולת. אני יודע שיש לי שימורים, יש לי אורז וחמאה. זה שחמאה שווה גם 12 גרם. אורז שווה, בעצם שלושה שקי אורז שווים לשבע קופסאות שימורים, אז שווה לשבע חלקי שלוש שימורים. והשימורים שווה בעצם שלושה שימורים. שווה ל-12 חפיסות חמאה, אז בעצם שיבורים שווה ל-4 חמאה. יופי. עכשיו יש לי מספיק נתונים, כדי בעצם äh, לבנות לי פה איזשהו תרגיל, שנותן לי את המשקל הסופי של שק אורז. בואו נתחיל. קודם כל אני מתחיל מהחמאה. אני יודע שחבילת חמאה, סליחה, יש לי חמאה לא 12 גרם, אלא 75 גרם. אני יודע שקופסת שימורים 1 שווה ל-4 חפיסות חמאה. אז בואו נתחיל לכתוב את זה. כרגיל אני מזכיר לכם אנחנו מחכים עם הצמצומים לסוף כי בטוח יהיה לנו פה דברים יותר נוחים לחישוב אז אני כותב 4, כלומר 4 חפילות חמאה של השימורים כפול 20-75 גרמים שזה המשקל של כל חפילת חמאה עכשיו יש לי בעצם את המשקל של קופסת שימורים אני יודע שש, ש, שבע, ש, ששג אורז שווה ל-7 חלקי 3 מהשימורים אז בעצם אני ארצה לכפול את כל, את מה שיש לי פה, ב-7 ולחלק בשלוש כדי להגיע לתוצאה שלי התוצאה של התרגיל הזה בעצם היא המשקל של שק אורז בואו ננסה קודם כל לצמצם אני מזהה כאן ש-3 יכול להצטמצם עם 75 אני יכול לצמצם אותם יחד ולקבל 25 ואני נשאר עם תרגיל שהיה יותר קל לחשב כמובן 4 כפול 25 וחמש זה מאה 100 כפול שבע זה פשוט 700, והתשובה שלי היא 700, אני מחפש אותה בתשובות ומוצא אותה בתשובה מספר 1.